האפליקציה לופימל פותחה לידי יטטוי והיא זמינה להורדה בתשלום לאייפון ולאייפד. זוהי אפליקציה המשחקית ואפשר לייצר סביבה פעילויות מוזיקליות דידקטיות וכיפיות. נפתח את האפליקציה ונלחץ פליי. מיד תופיע חיה הרוקדת למוזיקה האופיינית לה. האפליקציה מציעה 9 חיות שונות, בעלות סגנונות מוזיקליים שונים, שכולם מתכתבים עם הסולמות של הצלילים הלבנים בפסנתר. בואו נתחיל לשחק. נעלה את אחת הצורות לגריד השחור פה. וכך נוסיף בכל פעם קצת למוזיקה וקצת לתנועתיות של החיה. שימו לב לסמן השחור. הוא מסמן לנו איפה אנחנו נמצאים בלופ. נצרף צורות נוספות. כך נייצר בעצם לופ משלנו. בואו נבדוק את המוזיקה של חיה נוספת, עם סגנון אחר, למשל הממוטה. לחיצה על מקש פלוס תאפשר לנו לעבור למוד של מסך מפוצל ל-2 או ל-4 חיות. במוד הזה, כדי לתרום ללופ של חיה מסוימת, עלינו ללחוץ עליה קודם. הנה כך. עכשיו נוכל להוסיף את הצורות שנרצה, במיקומים שנרצה. נעבור לחיה השנייה ונעשה את אותו דבר. והנה יצרנו לופ עשיר ומעניין עם שתי החיות. בטכניקה דומה נעבוד גם עם הלופ שמחולק ל-4 חיות. לופימל היא אפליקציה עם סאונדים נעימים מאוד והיא גם ויזואלית. היא מצוינת כמשחק אישי וקבוצתי ומומלץ לשלב עמה כלי נגינה נוספים ולייצר ג'ם. בהצלחה!